מחזור ה-25, בית"ר ירושלים מול הפועל תל אביב, כאן בטדי, ערב קר בירושלים, אבל מאוד מאוד חם כאן בטדי. ראובן נשאר מאחור, זהו בן סער, עובר את בן יוסף! וסטיבן כהן מקדים את גילי ורמוט ומרחיק לקרן. פריצה מצוינת של בן סער שמייצר מצב ראשון מסוכן ליד השער של ארוש. סלים טועמה מסובב את כדור הקרן הזה, וזה בחוץ. הגנה של בית"ר לא עומדת טוב בקרנות, לא לוקחים קרוב את שחקני הפועל תל אביב, במיוחד לא את הלוקחים הטובים ביותר, פרנסמן ובדיר, שעכשיו היו חופשיים לגמרי. עידן טל, ברוכיאן מסמן חופשי, וטל מחפש את יבוע, ויבוע לא מצליח להכניס את זה למרכז. פרנסמן היה בדרך, הצליח לעקוף את אניימה, אבל כשל במסירה. תנועה טובה של יבוע, מקבל כדור מצוין מעידן טל. חולף טוב, אבל אתה יודע, הפס האחרון, זה מה שקובע. בורח מטועמה לתוך הרחבה, אניימה עודף, כהן עם הנגיחה, והנה ההרחקה של בדיר. בית"ר כל כך קרובה לשער יתרון מול הפועל תל אביב. ההתקפה הכי טובה של בית"ר ירושלים. ברוכיאן משחרר את הכדור הזה, אניימה בעדיפה גדולה, כהן עם עוד נגיחה, ובדיר במקום כדי לנקות. עברו של יבוע עם בדיר, וזה ברשת! יבוע! 1-0 בית"ר ירושלים בדקה 72. טדי בטירוף. בית"ר ראויה לשער הזה. בית"ר הגיע לכמה הזדמנויות מצוינות, ועכשיו יבוע שובר בצורת שנמשך. כאן רואה אותו, אבל ווליד בדיר מרחיק. כדור החוץ של בית"ר. רוני לוי בדרך לניצחון סנסציוני על האלופה. והנה שריקת הסיום. סנסציה בטדי. בית"ר ירושלים מנצחת את הפועל תל אביב 1-0.